בזק שמחה על השיתוף פעולה עם עמותת חסדי נעמי, על ההצלחה המשותפת שלנו, מעריכים מאוד את הפעילות של העמותה, ושמחים על זה שניתנה לנו הזדמנות לחזק את העמותה ולתרום לנזקקים במדינת ישראל, בטח בתקופה הזו. אנחנו מזמינים חברות נוספות לתרום גם לעמותה ולסייע בתרומה לתושבים ולאזרחים הנזקקים במדינת ישראל. חשוב מאוד לקרב את הלבבות בקרב העם, בטח בתקופה הזו. אני דוד, השם ישמור אותו, זה היה נתון לתודה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה על כל מה שעשיתם.